What does it mean to be elite? Elite is committed, devoted, talented, and unique. There are 7 billion people walking the face of the earth. 14 million are Jewish. Of them, 6 million are religious. But only a mere 32% are practicing Hasidic Jews. 50,000 make up the Chabad Lubavitch community. The 8th graders are a little over the total of 1,000. Those privileged enough, fortunate enough to be in YKK number only close to 100. Now that's what I call elite. עוד הוא לא בחור שמו כי טוב השם, כי טוב השם עוד הוא לא בחור שמו כי טוב השם, כי טוב השם שירו לו, זמרו לו כי טוב השם, כי טוב השם שירו לו, זמרו לו ישתבח שמך רב, השם אחד, השם אחד ושמו אחד, מאדיר שמך ואין עוד מלבדך, מלך המלכים. ישתבח שמך רב, השם אחד, השם אחד ושמו אחד, מאדיר שמך ואין עוד מלבדך. עוד הוא לא בחור שמו כי טוב השם, כי טוב השם עוד הוא לא בחור שמו כי טוב השם, כי טוב השם שירו לו, זמרו לו כי טוב השם, כי טוב השם ישתבח שמך רב, השם אחד, השם אחד ושמו אחד, מאדיר שמך ואין עוד מלבדך, מלך המלכים. ישתבח שמך רב, השם אחד, השם אחד ושמו אחד, מאדיר שמך ואין עוד מלבדך. עוד הוא לא בחור שמו כי טוב השם, כי טוב השם עוד הוא לא בחור שמו כי טוב השם, כי טוב השם שירו לו, זמרו לו כי טוב השם, כי טוב השם ישתבח שמך רב, השם אחד, השם אחד ושמו אחד, מאדיר שמך ואין עוד מלבדך, מלך המלכים. ישתבח שמך רב, השם אחד, השם אחד ושמו אחד, מאדיר שמך ואין עוד מלבדך. Oh,